עיתונות על מלי בן שושן, קוראים לה למשרד. שלחה עם תורג'מן, היא עבדה אצלו כמעט 5 שנים. יש אומרים שבלעדיה הוא לא היה צומח לכאלה ממדים, אבל זה קרה לפני הטעות היקרה שהיא עשתה בעסקים. מאחורי שולחן כבד, קרחת ושפם, בחזות רשמית קר ומתוכנן, מסביר על מהלך פיננסי מסוכן, סוגר איתה את העניין. עוד יסופר רבות על מלי בן שושן, שפוטרה בגלל שני על הרומן עם חיים תורג'מן, שנפרד משתו, אבל זה קרה אחרי הרומן שלו עם מלי שהתחיל הרבה לפני. היא חוזרת לדירה, זורקת תיק על הספה, צועקת חיים תורג'מן בן זונה, נועלת נעלי ריצה, יוצאת החוצה עצבנית וחמומה. היא רצה מביאליק לגאולה ומשם לים, כשלפת הדמות של גבר מבליחה לה מי אי שם.